ריקוד מעגל, עמנואל, הלחן יוני רואה, המילים עוזי חיטמן. מתחילים עם הפנים לכיוון ההתקדמות, שתי פסיעות בימין, כפיפה, להסתכל. אחת, שתיים, כפיפה לפנים, שמאל במקום, סיבוב ימינה, ופנים למרכז, שלוש, ארבע, אנחנו עם הפנים למרכז, התקדמנו נגד כיוון ההתקדמות. הקטע השני, סיכול בימין נגד כיוון ההתקדמות, שמאל במקום, סיבוב על קו המעגל בשתיים, דרוך שייף, דרוך שייף. זה הקטע הראשון של החלק הראשון. אז אני אעשה את כל זה ברצף. זה הולך אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לאחור סיבוב, שלוש, ארבע, סיכול, סיבוב, שתיים, דרוך שייף, דרוך שייף. הקטע השני הוא חוזר פעמיים, הוא מתחיל בשני צעדים לפנים ושתיים לאחור, שתיים לפנים, שתיים לאחור, צעדת חילוף, שמאל, ימין. אגב, לכיוון ההתקדמות, שמאל, ימין, חצי סיבוב שמאלה לכיוון ההתקדמות, כניסה למרכז בצ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב ימינה, וזה חוזר כל הקטע, פעם שנייה, צ'ה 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 ושמאל, שתיים, אחת, שתיים, למרכז, צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב, שתיים. קטע ראשון פעם אחת, הקטע השני פעמיים. אני אעשה את כל הקומפלט, שישב טוב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, סיכול, סיבוב, דרוך, שייף, עכשיו קטע שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, צ'ה צ'ה, ושמאל, שתיים, שמאלה, למרכז, סיכול, סיבוב, שתיים, חוזר שינית, שלוש, ארבע, צ'ה צ'ה צ'ה, ושמאל, שתיים, שמאל, ולמרכז, צ'ה צ'ה, סיבוב, שתיים. כאן יש לנו מעבר קטן, אני מצרף אותו עם החלק השני. משקל, שתיים, שלוש, ארבע, ימין, שתיים, שלוש, עם עלייה נגד כיוון ההתקדמות. בשמאל לאחור, שמאל, שתיים, שלוש, חזרתי עם פנים למרכז. סיבוב פנימה בימין בשלוש עם שהייה, ימין, שתיים, שהייה עם הידיים ענפה, שהייה גדולה, ושמאלה, שתיים, שלוש. בסיבוב פנימה, כתף ימין למרכז, וגם בסיבוב החוצה. עם המעבר זה הולך ככה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. על קו המעגל, לחזור, שתיים, שלוש. למרכז, עם שהייה. שמאלה, עם שהייה. הקטע האחרון חוזר פעמיים גם כן. עלייה על ימין למרכז, שכתף ימין למרכז. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ציר על שמאל, משקל, משקל. פניתי שמאלה עם הציר. אני נכנס למרכז בימין, קצת באלכסון פנימה, ימין שתיים לעצור, ושמאל לאחור, ופניתי ימינה לכיוון ההתקדמות. כל הקטע הזה חוזר גם כלפי חוץ המעגל, ימין שתיים, שלוש, ארבע. ציר על שמאל, גב למרכז, פותח את המעגל, שמאל, שתיים, ושוב אני פונה ימינה עם תוספת קטנה בסיבוב ואני יוצא להתחלה של ריקוד. כל הקטע השני אני אשלב את זה עם המשקלים. זה היה אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ימין ועלייה. לחזור, שתיים, שלוש. למרכז, שהייה גדולה, אחת, שתיים, שהייה. עלייה על ימין, שלוש, ארבע, וציר, משקל ו... פנימה, שתיים, שלוש, בשמאל, במקום. ימין, שתיים, שלוש, ארבע. גב למרכז, שלוש, ארבע. פותחים את המעגל, לחזור, שתיים, שלוש, ואני מתחיל את הריקוד מההתחלה. בסיום, הסיום של הריקוד, למעשה זה שתי פסיעות, כמו בהתחלה, ושהייה. ואני ציפור
מחכה לגוזל שהוא ישוב לרדת אל הקשר הזה. מנואל, תן לי אור, קח עיניי כדי לראות איך מה שבי נשבר, אם לא היום מחר יחלוף כשערה. ואותו מיטב נסתר שאת שנינו אז קשר עדיין לא ניתר. על פניי סותר, אם הוא נדר להנדר, אולי יש ציפור אחרת שבכנפיה בא. אך אני לא מבטרת, אחכה המעט. מנואל, תן לי אור, קח עיניי כדי לראות מה זה במשבר, אם לא היום מחר יחלום כסערה. ואותו מיטב נסתר שאת שנינו אז קשר עדיין לא ניתן.